בעת שאני שומע את הטענות האנטי-מיסיונריות, הן די חוזרות על עצמם. למשל הרב טוביה סינגר אומר שמזמור ק"י 110 זה לא מדבר על ישוע המשיח, כי כתוב שם אמר אדוני לאדוני שב לימיני עד אשית אויביך אדום לרגליך. אז הרב טוביה סינגר טוען שזה לא מדבר על המשיח, כי ישוע לא הכניע את כל אויבי אלוהים תחתיו. אז זה לא נכון, ואני אסביר גם למה. ישוע המשיח הוא נלחם נגד השטן. השטן ניסה אותו 3 פעמים בכבוד, בנכסים ובביטחון, והוא ניצח. הוא ניצח את המוות בזה שהוא קם מן המתים, והאויב האחרון שהוא שט זה המוות. אז את האויב הכי גדול של אלוהים, את השטן בכבודו בעצמו הוא ניצח, אז איך אפשר להגיד שהוא לא ניצח את האויבים של אלוהים? הדברים הכי רעים בעולם, הברית החדשה אומרת, אל תאהבו את העולם, כי מי שאוהב את העולם זה איבה לאלוהים. ומה רע בעולם? גאוות נכסים, תאוות הממון ותאוות העיניים וגם התאווה של הכבוד. אז 3 ניסיונות שישוע התנסה זה כנגד 3 הדברים הללו. ואפשר גם להגיד שבזה שישוע נתן לנו את הכוח גם לנצח את העולם, והוא אמר לנו שאנחנו יותר ממנצחים, בזה הוא בעצם שינה את העולם, שהוא נתן לנו את הכוח להשתנות גם. הטענות האלה, האנטי-משיחיות, הם די אתם אומרים שכל אחד יכול להיות המשיח, כל אחד יכול לבוא על חמור, כל אחד יכול להגיד שהוא המשיח, כי אתם אומרים הנה כתוב בברית החדשה שהוא בא על חמור, ובתנ"ך כתוב אני ורכוב על חמור, אז הנה בגלל זה הוא המשיח. אבל זה לא נכון, אנחנו לא אומרים רק בגלל שהוא בא על חמור הוא המשיח. המשיח צריך להיות ללא חטא. אז בזה שישוע היה ללא חטא, לא חמאס עשה ולא מימה בפיו, והוא היה קורבן על החטאים שלנו. בזה שלא היה בו חטא, והוא היה עשה תמים שאין בו מום, כסה לטבח יובל וכרחל לפני גוזזי הנעלמה. והכתב השם שלו שהיה כתוב מעל הצלב זה רק היה שהוא ישוע הנוצרי מלך היהודים. לא היה כתוב שם שום דבר, רק היה כתוב שם שהוא טען על עצמו שהוא המלך של היהודים. לא היה פה שום משמע, לא היה פה שום חטא, כי אז בזמן האימפריה הרומית היו כותבים את החטא שהבן אדם עשה שבגינו הוא נצלב. על ישוע לא היה מה לכתוב כי הוא לא עשה שום חטא. אז להגיד שהוא לא ניצח את העולם זה ממש בורות, ויש כאלה שממהרים להכתיר אותו בתור מומחה לנצרות, המומחה העולמי לנצרות. כן, ראינו איזה מומחה הוא. הוא מזלזל במה שכתוב בברית החדשה, והוא מחפש סתירות שלא נמצאות בברית החדשה, והוא לא מבין שישוע היה מצד ייחוסו הבשרי הוא היה אדם, ומצד ייחוסו הרוחני הוא היה בן אלוהים. ובגלל זה אנחנו רואים כביכול את החולשה שלו, בגלל זה אנחנו רואים כביכול שהוא לא ידע הכל, והוא לא היה בתכונות שנראות כאילו הוא היה אלוהים, אבל זה היה כי הוא גילה את מה שאלוהים בחר לגלות לו. הוא התנהג כבן אדם, הוא התפלל, הוא היה עייף, הוא ישן, הוא הלך לשירותים, הוא היה כמו בן אדם ברמה הזאת. אבל מבחינת זה שהוא היה בלי חטא, הוא היה אלוהים. מבחינת זה שהוא הקים את עצמו מהמתים, ואין לזה שום תקדים בברית הישנה, שבן אדם קם מן המתים, אז אפשר להגיד בזה שהוא היה אלוהים, כן. כל השאלות האלה של האנטי-מיסיונרים, כל הטענות האלה של הם ה-bad guys, הכל נופל שמסתכלים על האמת. מי שקצת יקרא את הברית החדשה יראה שכל מה שכתוב שם זה אמת, וכל האלה שתוקפים את הברית החדשה הם בעצם מפשפשים בכיסים, מחפשים לתפוס אותנו על דברים שאין בנו שום דבר. אין באמונה שלנו שום דבר, שום מום שאפשר למצוא. הם מנסים לעשות איזה מין בדיקת חמץ, לחפש איפה אנחנו לא בסדר.
אבל אני מבטיח להם שהם לא ימצאו שום דבר באמת. כל מה שהם מחפשים זה סתם חוכא ואטלולא הם עושים מעצמם.